שלום לכולם, פורום נדל"ן ארצות הברית, נמצא איתי עמי תורג'מן, יועץ נדל"ן בארצות הברית, עובד בעיקר בשוק של אטלנטה. אהלן עמי, מה נשמע? שלום לכולם, ערב טוב שעון ישראל, צהריים טובים שעון ניו יורק, ליאור. כן, אנשים יצאו בזה בכל מיני זמנים, אתה יודע, זה לא לייב. אבל חלק יראו את זה גם בבוקר ובערב. אבל הכל בסדר. טוב, שמע, היית יזם שבוע אצלנו, היה שבוע מאוד מעניין, הרבה סיפורים, הרבה עניין, ואנחנו עכשיו עושים רעיונות עם יזמי השבוע לפאנל מומחי הנדל"ן שבפורום, לשמוע קצת הסיפורים ממקור ראשון, סיפורים מאחורי הפוסטים. זה מאוד נחמד לבוא ולקרוא בפורום, אבל תמיד לשמוע ממקור ראשון מהיזם, מה היה הסיפור שמאחורה. הניהול של הנכס, ואחרי זה שעוברים השיפוץ, כל התרבות הארגונית שהיא שונה, זה משהו שגם צריך איכשהו לספוג אותו בהתחלה, וזה משהו שאתגר לא פשוט להגיע, להתמודד איתו, שאתה לא בא מהמקום, מהשוק האמריקאי. ואני חושב שזה אחד האתגרים שהרבה נעצרים בו ולא עוברים את המשוכה הזאת, ולא מגיעים להשקעה הראשונה בכוחות ולא מגיעים בכוחות עצמם, כי יש פה הרבה דרישות שמבקשים ממך והרבה ספקות והרבה דברים לא ברורים, שאתה אם אתה לא מכיר את כללי המשחק זה מאוד מרתיע, זה מאוד מפחיד, זה מאוד אתה פתאום אומר רגע אני מרגיש ממש שעובדים עליי, משהו לא נראה לי, משהו לא מסדר לי, ופה הרבה אנשים נעצרים. לכן, זו הסיבה אחד הסיבות שבחרתי ככה להמשיך בתהליך של ללוות משקיעים, לבוא ולהסתכל על אנשים בכובע שאני הייתי, בכובע שלי לפני כמה שנים, כדי להצליח להעביר אותם את הגשר ולהשיג את זה. וכיוון שידעתי שזה טוב, אז אמרתי, אני הולך על זה, זאת אומרת, אני משיג את הכסף. ואז התחלתי ללכת לבנק הפועלים, וממנו הצלחתי לגייס 100,000 שקל, כי זה היה סכום, משהו כזה, 10 כפול, 10 משכורות, סכום כזה, יש להם כל מיני הגבלות, 100,000 שקל. עכשיו, זה לא היה מספיק לרכישה של בית אחד, כי ב-100,000 שקל 25,000 דולר, אפילו לא מספיק לבית אחד, לכן הייתי צריך עוד כסף. הלכתי ופתחתי חשבון בבנק נוסף. בוא, תעבור אלינו בנק, תעביר משכורת ותקבל עוד 100,000 שקל. אני שמח, יש לי פתרון, לא מעניין אותי, מעביר משכורת העיקר, הביאו לי עוד 100,000 שקל, התחלתי 200,000 שקל. ככה התחיל בעצם הרכישה הראשונה, פתחתי בנק. ברכישה השנייה והשלישית, זה היה שוב מנגנון שהייתי צריך לשכפל אותו, וכבר מהבנקים שלי מציתי, אז הלכתי ופתחתי עוד בנק, בבנק השלישי. ובבנק השלישי גם גייסתי עוד איזה 100,000 שקל וכדומה, ואז עוד פעם לא היה לי מספיק, והלכתי לקרן השתלמות, שאז הייתה מועטה מאוד, וגייסתי מהקרן השתלמות. מדובר שנכנסתי כבר, זה היה ב-2010, כבר השווקים כבר הפסיקו, איפה שאני נכנסתי בפלורידה ובמיאמי. הפסיקו לדמם. כבר הפסיקו לרדת. כבר המילה השנייה לא הייתה רססיישן, לא היה מיתון כולם. אנשים ידעו שהשוק היה מפולת ב-2008, ואיפשהו הסתדרו ונרגעו העניינים. כלומר, לא נכנסתי בעין הסערה, נכנסתי בסוף הירידות, התחילו להתייצב. לא התחילו עדיין עליות, אולי טיפה עליות, אבל התחילו להתייצב. לכן אני באתי ואמרתי, הלו, יש פה גיבוי, יש פה עם מי לעבוד, אני לא חושב שהייתי עושה את זה, אם זה היה במזרח אירופה, או כל מיני מדינות עולם שלישי למיניהם. מדובר על ארצות הברית, מדובר, אתה יודע, יש פה מותג חזק מאחורי איפה שאני שם את הכסף שלי. עכשיו, אני זוכר שדיברת שאתה פעיל בארצות הברית, במיוחד באזורים שבהם אתה רואה פוטנציאל עליית ערך, ואתה מכניס את זה לתוך התחשיב שלך. זאת אומרת, אתה בודק את האזורים לפי הפוטנציאל שלהם, מעבר לתחשיב הרגיל,
לוודא שהנכס נמצא בשכונה איכותית וכל הדברים האלה, אז בואו נתחיל לדבר על הנושאים האלה. טוב, בפוסט השני דיברת על היסודות לבחירת השקעות. הבנת התהליך, עם מי כדאי להתייעץ ועם מי לא, ואני זוכר את זה גם שאני עשיתי קורסים של נדל"ן בארץ במכללת קשפלואו, אני זוכר אז אילן מיכאלי אמר שיש אנשים שאל תתייעץ עם מי שלא מבין בנדל"ן כי הם יוריד אותך למטה. אם תתייעץ עם אמא שאני הנכס הראשון שלי קניתי בבת ים, שבזמנו בת ים הייתה זולה ועוד לא התפתחה כמו שהיא היום, ואימא שלי, אנחנו גרים ברמת אביב, ואמרתי לה, אם אני קונה נכס בבת ים, והיא ישר חשבה שזה נכס למגורים וכולי, ואמרתי לה, כאילו, וזכרתי שלא להתייחס לתובנות של מי שלא מבין בנדל"ן. כן, בגדול, האמירה שאני בא ואומר, בואו נתייעץ עם אנשים שעשו את זה. חלקם הצליחו. הרבה פעמים, נגיד, יש לך חברת ניהול, היא מקבלת את ה-70-80 דולר, ואז צריך לבוא ולעשות משהו, והם הרבה פעמים לא יעשו את זה בשבילך. או שהם ישלחו לך מישהו ברווח גדול להם, ואז הרבה מההתעסקות אתה מתעסק. כי אתה צריך עכשיו להביא מישהו, יש לך את ההנדימן שלך, ומה שנהיה שהחברת ניהול בסופו של דבר היא אחראית גבייה. היא דואגת לך למיסים, נכנס הכסף, מעבירה אליך בניקוי מה שהם לוקחים, אבל הם חברות כאלה שכמו שאתה אומר, שפחות התעסקות, אני חושב שהן פחות באות ומטפלות באופן שוטף בנכס. למשל, נתקע שירותים וזה, הרבה פעמים אתה תבוא ותשלח את הבחור שלך. והן נשארות על תפקיד של גובי התשלומים. אם אני אגדיר נכון את החברות ניהול שמצליחות, זה החברות שהצליחו לבנות סיסטם שעובד בלי ההתערבות שלהם. כי הרי זה יכול לעבוד. כי אם הדייר משלם דרך המערכת האוטומטית, נשמור אותו באיזשהו שלב. זאת אומרת, אנחנו לא נשמור אותו לטווח הארוך. ואני לא אומר עכשיו בוא נעשה גרנית פורצלן הכל, והכל... עלות תועלת, שמע, אתה קונה מדיח ב-300 דולר, מהום דיפו, כולל התקנה, מוצאים לך את הקודם, ויש לך דייר שהוא מבסוט וישאר לך עוד שנתיים, ולא תצטרך להחליף דייר ולתקן ולשפץ, והוא ישמור לך יותר על הבית. וגם מעבר לזה, כמו שאתה אומר סטנדרטים, אני יודע, סתם דוגמה, בפלורידה, נהוג שבכל נכס יש, בקיור יש גורס אשפה. זה מה שנהוג שם. אני יודע, למשל, יש לי דייר בניו יורק, בכלל לא דובר על כזה דבר, לא מקובל כזה דבר בניו יורק, אבל בכל אזור, אפילו אזור ספציפי, יש דברים שהם נהוגים. במקום אחד יכול להיות כן נהוג מדיח, מקום אחר לא. אבל לדוגמה, בארץ אתה יכול להזכיר דירה, וזה לא בא עם מקרר, וזה לא בא עם תנור, ובארצות הברית אין דבר כזה. כאילו, בארצות הברית זה חלק מהלנדלורד. הוא מביא לך דירה עם מטבח מאובזר. צריך להבין את הדברים האלה. צריך להבין שיש עלות מסוים להחזיק דייר. אם אני אחליף אותו, זה יעלה לי לפחות בעצם לבוא ולעשות, ללמוד ברשת. יש המון מידע ברשת. לבוא ולקחת ולעשות את הלימוד העצמי, את ההכנת שיעורי בית, לקרוא קצת פורומים, אתרי אינטרנט, מידעים, היום זה מאוד זמין, מאוד נוח. בשלב לאחר מכן, אני בא ואומר, אחרי שכבר באת מוכן, תבוא לבעלי מקצוע, לאנשים מקצועיים, ותבוא כבר מוכן לשאול אותם את השאלות שאתה רלוונטי לשאול אותם. אם אתה תבוא לא מוכן ולא בשל, הם ימכרו לך וכל מה שהם יגידו לך, זה יהיה לך, נראה לך בסדר. צריך לבוא מוכן, צריך לדעת מה הנורמות, ואז אתה תוכל לבוא ולבחון את האנשים הנכונים. היה לי פגישה עם משקיע, שהוא בכל היום שאל אותי שאלות, ואשתו ליד כל היום כותבת. מה היא כותבת? כותבת את כל מה שאמרתי, כדי להצליב, האם זה מה שאמרו לה במקום אחר, האם זה בסדר, והאם זה נורמטיבי מה שאני אומר לה, כדי שלא לוודא שאני לא מוכר לסיפורים. אז זה מאוד חשוב לבוא מוכנים, אני לא אומר לדעת לעשות את העבודה במקום האיש מקצוע שאתה בא איתו, אבל כן לבוא ולהכיר מה צריך לעשות.
מי מביא את הדייר, האם, ואז אתה יכול לדעת, אם מה שאומר לך אותו יש מקצוע, האם הוא מדבר, האם הוא מקצועי, או האם